יחד אל החוזה, כדי שתגיע הכי רחוק. היה אחד ששמע לי, שאני אתקשר איתך, שזה מטריד לראות לפני 5 חודשים, עוד לא שמעתי כלום, אבל לא חשוב. שתבדתי. עכשיו אני חושב, תבוא זה פסקות שלך בטענות. מה של... בסדר. לא, יש לי עוד אחד. אחר כך. לשאול, הרבה על הלב. לא, יהיה עוד דבר אחר. בואו נשים את זה עכשיו, עכשיו, שאנחנו שופים קוסיין. זה לא על הלב. זה פשוט, אני סיכמתי עם אמי, שבגרמניה אני מתרגם לבד ומוציא את זה לבד. מעולה. אז הוא ביקש ממני לכתוב, ואז ראיתי שלפי הספר אסור לי. אתה יכול הכל. מותר אותי. בכל שפה שאתה רוצה. ואז הוא אומר לי... תצא בכל שפה שאתה רוצה לבד. אז אני אמרתי לו, אז אם אני עושה את זה, אם יקרו את זה, לא יתרגמו את זה. קח את זה לבד. זאת אומרת, תכתוב לי מכתב, וזה, אז כתבתי מכתב, בשביל... כי אני אגיד לך למה, שם זה לא יוצא מהכיס שלי, שם זה הולך לפעמים עם עמך, נדמה לי, ועם... מה? עם עמך? עם עמך. עמך. אתה יודע מה זה עמך? כן, זה נדמה. זה עמותה של ניצולי שואה, של תמיכה בניצולי שואה. אז מצוין, תצא שם באופן עצמאי, תצליח, תשגה ותפרח. יופי. מזל טוב גדול. תודה רבה. אז קודם כל מגיע זה מזל טוב למקום חדש. תודה רבה לך על זה. קצת צפוף. במילים פשוטות, היה נעים לעבוד איתכם. אמת? אמת. תודה רבה לך. לקח פחות מ-60 שניות. תודה רבה בשביל לחיים. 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 50 שניות לפעם הבאה. נשאר. ואדוני, אני אתקן את הקרדיטים מיד שאנחנו נסיים את ההפקה, ועוד בערך 3-4 שעות, זה כמה זמן שלוקח לאמזון, אתה כבר תראה את ההבדל, גם במודפס וגם בדיגיטלי. אני מבטיח לך, מיד שאנחנו נסיים את זה.